בכל שנה נזרק שליש מהמזון שמיוצר בעולם לזבל, הרבה לפני שהוא מגיע לצלחת שלנו. בזבוז מזון זו מכה עולמית, כולנו זורקים אוכל, בלי הבדל דת, גזע או מין. אם בזבוז מזון היה מדינה, היא הייתה בגודל של סין. איך זה קורה? כי זורקים אוכל! זורקים אוכל! יש פה גם זריקת אוכל בהיבט של זלזול. מגיע הנהג תובלה, נופל לו ארגז, לא מרים מהרצפה, וזה נשאר. וזה כמויות של אוכל, זה כואב לי הלב, אני מרים מהרצפה. באנגליה נזרקים 88 מיליון טונות אוכל שהם 143 מיליארד יורו. משפחה אמריקאית מוציאה 1,500 דולר בשנה על אוכל שהיא לעולם לא תאכל. ואנחנו? בישראל אנחנו זורקים 2.5 מיליון טון בשנה, שהם 19 מיליארד שקל, שהם 615 שקל לכל בית. חלק מהאוכל שנזרק הוא כזה שמראש לא נקטף או נפסל במקומות הייצור. למה? מה הבעיה? אני מת לקחת את זה הביתה. בבקשה, תיקח את זה הביתה, כולם כאן לוקחים. מה הבעיה? מה הבעיה עם זה? אין שום דבר. אבל הצרכן הקטן רגיל שהכל נראה ממש ממש מנצנץ וממש ממש יפה. כולנו חלק ממערכת של רגילה לקנות דברים יפים, מנצנצים, שאין עליהם, סליחה רגע, חס וחלילה שהם נראים ככה, חס וחלילה שיש עליהם את הקטם הזה. אבטיח, רוצים ככה גדול בחנות, כאלה קטנים לא אוספים. והם אותו דבר באיכות שלהם. אותו דבר. בזבוז מזון הוא הצד האפל של הצלת מזון. אפשר להרוויח מהצלת מזון 6 מיליארד שקלים ו-400 מיליון בשנה, להשלים למשפחות שסובלות מחוסר ביטחון תזונתי את פערי המזון, ואפילו להישאר עם 2 מיליארד שקל עודף. יש כאן בקלות סל קניות שמאכיל בכיף 100-200 משפחות נוספות. בכיף. כמה משפחות נהנות היום מפרי המלחם? 450 משפחות בשבוע. כל מה שקורה כאן זה גם נורא ברמה הסביבתית. את כל הדבר הזה גורסים. זה קומפוסט, זה קרטון, זה עץ, זה פלסטיק. כאילו גם את זה יש מה לעשות, אפשר גם לדבר על זה. שזה עוד אספקט של למה לא אכפת לנו, למה זה נמצא בתחתית הרשימה. ישראל שוב הולכת לבחירות, שוב בגלל הסיבות הלא נכונות. הפוליטיקאים עסוקים בעצמם, ואין להם זמן להציל משפחות רעבות או את כדור הארץ. אז לכו תזכירו להם. תשאלו אותם מה התוכנית שלהם ביחס לבזבוז מזון.